ציפי לבני, למה חלק גדול מהשאלות, שקיבלנו במייל לפני האירוע שואלות האם את שונאת חרדים? זה כואב לי, מאיפה הרושם הזה? אני יכול לענות לך, בסדר? אני אומר לך בוודאות שלא. אז יש לך עד? בוודאות שלא. למה יש תחושה שיש, היה קמפיין אנטי חרדי ב-2008? של קדימה. של קדימה? על זה באמת היא צריכה לענות. מה זה שונאת חרדים? אני מדברת על הסבא שלי. הרי בסופו של דבר, גם אם אני שומרת פחות מצוות, אנחנו באים ממקום ש... אני קודם כל רואה את עצמי כיהודיה. והעם היהודי מורכב מקבוצות שונות, שחלק שומרים יותר, חלק שומרים פחות, חלק תרי"ג, חלק פחות. כל אחד מתרגם את אמונתו הדתית, או את היותו יהודי, באופן אחר, ואני בעד לכבד את הדרך שבה כל אחד עושה את זה. אבל יש דבר אחד שמכעיס אותי. והוא לא שייך לציבור, הוא שייך לחלק מנציגיו, שמנצלים שיטת ממשל או שיטת בחירות גרועה, ופוליטיקאים חלשים, לא בצד החרדי, בצד של המפלגות הכלליות, מה שנקרא, או אם רוצים בשם ליכוד. למה לדבר? אנחנו פה בפורום אינטימי, את יכולה לדבר חופשי. שמנצלים את החולשה ואת הרצון של פוליטיקאים לשבת על הכיסא בכל מחיר, ומבקשים מחירים שבעיניי, אפרופו הדברים שנאמרו גם על ידי סבר, ומה שאמרנו קודם, אינם גם תורמים לסקטור שאותו מייצגים. אגב, גורמים בש"ס אומרים שבאותו אוקטובר 2008, קדימה הציעה לנו את אותו סכום שהציע הליכוד, זה נפל על הקטע של ירושלים. עכשיו, קודם כל... דווקא בכסף הסכמתם לשלם. קודם כל... קודם כל, מה זה, מה היה? הרב אריה שאל אותי, למה אני סוטה לכיוונים האלה? חבל, תמשיכו מה נושאים. אז לכן, קודם כל, כל מה שקשור לקידום כל מגזר, לא רק הציבור החרדי. מבחינתי, כל חוליה בחברה, שהיא חוליה חלשה, חלשה מבחינה כלכלית, שצריך לקדם אותה, זה יכול להיות פריפריה, זה יכול להיות חרדים, זה יכול להיות עוד שורה שלמה של דברים שצריך לעודד ולהשקיע כספים, כן, להשקיע כספים בהשכלה אקדמית לחרדים ולאחרים שלא יכולים, כן, להשקיע בעידוד יציאה לעבודה. את זה בוודאי לא רק שהייתי מוכנה, אלא גם לכשיהיה, אם ירצה השם, ראש ממשלה אוכל לעשות את זה. אבל... מחיאות כפיים זה אם ירצה השם. אבל...